מבינה מה עשו לי על, על העבודה הזאת בגלל הדבר הזה. זה מהמם, לא רציתי לבוא למילואי. אני מתקשרת ואני אומרת לך, אני באה עוד שבוע, אני מושכת עוד שבוע. או שאת עושה לי עוד פעם אותו דבר. בנות, זה מה שהראיתי לכן בסרטון, תסתכלו איזה יופי, זה יושב, זה מצוין, ורק שהחומרים שאני בודקת יושבים טוב והכל בסדר, אז אני יודעת שאני יכולה להמשיך לעבוד איתם והכל בסדר. האמת שיש לי כבר צבעים חדשים ויכול להיות שאני אעשה את זה גם היום. אם אנחנו נחליט שכן, אז עוד סרטון חדש שיצא עם המוצר המדהים המדהים. Can you feel it between us? This energy is inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. טוב, תקשיבו, זה לא היה רעיון שלי, אלא ענת מאוד רצתה להסריט את זה. לקוחה שלי חזרה, כמה זמן עבר? שלושה שבועות, ואני רוצה להראות לכם פשוט את הברק של הטופקוט. הרבה בנות שואלות על הטופ שאני עובדת איתו, והוא יקר, הוא קצת יקר מהטופ הרגיל, אבל הוא שווה. אני בדרך כלל מתקמצנת עליו ולא שמה אותו על הקמקאים, אלא יותר שומרת אותו על ניודים ולפרנצ'ים. אבל אם יש לי לקוחה שהיא קצת בעייתית, אני שמה אותו, הוא סמיך, אבל הוא עמיד ומבריק. תראו את הברק על הלק האדום אחרי שלושה שבועות, תראו איזה יופי. לכן לפעמים שווה טיפה להוסיף עוד קצת ולקבל דבר כזה. עברנו את פסח איתו או שבאת אחרי פסח למילואי? לא, גם עברתי את פסח איתו, בטח, זה פעם שנייה שאני עושה, בוודאי. את הצבע הזה, את הגוון הזה? את הצבע הזה אני עושה פעמיים האחרונות, עשיתי אותם, והוא מדהים, מדהים, מדהים. ואני שוטפת, ואני שוטפת כלים, ואני שוטפת רצפות, ופשוט מדהים, מדהים. יפה, יפה מאוד, אני בעיקר רציתי רק להראות את הברק. בנות, אז זאת הזדמנות מצוינת בסרטון הזה להראות לכם איך עושים בניית ציפורניים לקוססת, למרות שהעליתי כבר בניית ציפורניים לקוססות, אבל במקרה הזה הלקוחה רוצה ציפורן שנראית הכי טבעית שיש, בלי לק, בלי טופ, בלי כלום. אני עוד הולכת לקצר, אז מבחינת יושרה שהלקוחה התיישבה והיא הייתה עם היסוסים, אמרתי לה, אני אבנה לך ציפורן אחת, אני אראה לך איך זה, במידה ותרצי תשלמי לי רק עליה, במידה ולא תרצי, סליחה, תשלמי לי רק עליה, במידה ותרצי כבר תשלמי לי על בנייה מלאה. אני חושבת שצריך להיות מאוד עוגני מול הלקוחה, במיוחד אם זה פעם ראשונה והיא מאססת, אז שווה להקדיש את הזמן להראות לה איך זה, ואם היא רוצה להמשיך את כל העבודה. כמובן שפה עדיין לא עשיתי שיופים, אז אפשר לראות גם שהציפורן לא אהבה בכלל. אני חייבת לחתוך את הטיפס, תסתכלו, כי אין לי מקום להדביק, ואני צריכה שיהיה יותר חומר כמובן, כי אחרת זה סתם הדבקת ציפורניים שתיפתח לה במשך הזמן, ואני רוצה בנייה. אז אני ממש חותכת, ממש בקושי משאירה משהו, בודקת, אפילו עוד טיפונת, ושמה דבק. מה שמחזיק את הציפורן זה החומר, זה לא הטיפס, למי שלא יודעת. צריך שיהיה יותר חומר מאשר טיפס. ואז אני הולכת לכאן ומדביקה. אחר כך כשאני אשאף לאפס, לא, לא, מאמי, תורידי את היד, תורידי. לא, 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 תורידי, תורידי. בדיוק. אחרת תיווצר בועה. אני ממש לוחצת חזק שהכל ידבק, שלא יהיה בועה,
כי אז כל החומר למעלה לא יהיה שווה בכלל. אז גם בצדדים, אתן רואות, אני הולכת עם הציפורן שלי ולוחצת. ואז אני, שאני אשאף לאפס את כל זה, יהיה לי פה משטח יפה לשים את החומר. עכשיו לציפורן השנייה, אותו דבר, אני חייבת לחתוך מעצור, אני מודדת עוד טיפונת, ממש טיפונת, משאפת את הפינות שיכנס לי יפה, ואז כשאני אשאף לאפס אני לא אכאיב לה. ואני לא מדביקה, אני שוב מודדת כדי להיות בטוחה שהכל בסדר. יופי, ואז אני אדביק. וככה בעצם אני עושה את הכל. אני ממלא דבק. ומדביקה. אחרי שהדבקתי, זה הזמן לחתוך עם קאטר. כוססת, אני לעולם לא אשאל אותה איזה אורך היא רוצה, כי הכי נכון לעשות לה קצר, בטח בבנייה ראשונה, אלא פשוט אני מכניסה את הקאטר עד הסוף וחותכת. במקרה הזה אני הולכת לקצר את זה יותר, כי המטרה כאן היא בנייה טבעית לחלוטין. השלב הבא שאני אוהבת לעשות זה לא לעצב צורה, אלא לקחת את הראש מנדרל ולשייף לאפס איתו. מאוד קשה להיכנס עם פצירה, מכיוון שאין כמעט מקום. אז אני נכנסת ומשייפת, וככה אני עוזרת לפצירה. חם? אוקיי. אני תמיד שואלת את הלקוחה אם חם, כי אם כן אני מורידה מהירות. העניין הוא שאם אני אוריד מהירות זה מעט את העבודה שלי. אני משתדלת לעבוד במהירות גבוהה תמיד, והכל בסדר. רק אחרי שיוף לאפס במקרה הזה, אני מעצבת צורה ומקצרת, לא הרבה, כי יש לי חומר ואני אוהבת לקצר אחרי החומר. בדרך כלל אני עושה הפוך בבניית ציפורניים, אני אחר כך עושה שיוף לאפס. קודם אני מקצרת וקצת מעצבת. עכשיו הלקוחה רוצה ציפורניים יותר קצרות מזה, אז מה שאני עושה, אני עוזרת לעצמי עם המכונה ולא עם פצירה, ומתחילה לקצר אותם יותר בצורה הזו, כי הקאטר לא נכנס יותר לעומק. אני נזהרת עם המכונה, אני עובדת רק עם הקצה שלה ולא עם האמצע, כי אז היא יגלה באור. ואם היא תרצה יותר קצר, אז רק לאחר החומר. כרגע אני עושה את מה שצריך לעשות עם הטיפס בפעם הראשונה. המטרה, אל תשכחו, להגיע למראה טבעי שלא חושבים שזה בנייה. השלב הבא שאני עושה, ואני בכלל לא מתייחסת לכל אלו, זה לחספס את הטיפס, משהו שאני לא עושה בדרך כלל, כי אין צורך. במקרה הזה אני כן אעשה את זה. אני מחספסת את כל הטיפס, ואני רוצה לראות איך זה נראה. זה לא כזה גוזל זמן,
בעיניי זה לא מיותר. אני בכלל לא אוהבת לדלג על שלבים. מה שצריך לעשות, צריך לעשות. יופי. עכשיו אני הולכת לעבור על ציפורן ציפורן. כך מדרל חדש. ולהכין אותם סופית לבנייה. אז אני הולכת להיכנס קצת יותר פנימה. נמחתי מהירות. פינות מאוד מאוד חשובות. אני לא אקח פצירה שהיא חזקה, כי זה עלול לפצוע אותה. אני אקח פצירה שהיא קצת משומשת, ואני חייבת להיכנס פה, כי תמיד כאן יש לנו את הבעיות של ההתרוממויות. אז לכן אני חייבת להוריד את הפינות, למרות שעשיתי את זה עם הראש מנדרל, אבל ככה זה סוג של עוד ככה תחושת ביטחון שהכל בסדר. יופי. לאחר שסיימתי, זה הזמן לשים חומר. אני לא הולכת לקחת פט קוטנה עם אלכוהול. אני רוצה את החספוס הזה. אני רוצה שהוא יישאר. אני הולכת לקחת את החומר ולהתחיל בטבילה. אין צורך לעבות את הציפורן כשמישהי רוצה מראה מאוד טבעי. אבל גם מבחינה מקצועית אין צורך, כי ציפורן כזאת היא לא נשברת. לא צריך למלא אותה בחומר. נגיד שהיא רוצה לק ג'ל, לא במקרה הזה. לק ג'ל זה 4 שכבות, גם לא צריך לעבות ציפורן. אז אני עושה בדרך כלל בבניית ציפורניים, בשיטה משולבת, אני עושה פעמיים טבילה ואז כדורים לפי הצורך. במקרה הזה אני עושה רק פעם אחת טבילה וכדור אחד במקרה הצורך, ואחר כך אני משייפת. אני לא מאבה ולא ממלא. אין פה משהו שישבר, כי אין כאן ציפורן. היא בכל מקרה צריכה לחזור כוססת אחרי 10 ימים. אז כמה שזה ייראה יותר טבעי, זה לא רק אסתטי ויפה, אלא זה גם יותר מקצועי. מישהו שיראה את ה... ציפורניים ואת הידיים, לא יחשוב שזה בנייה. אז הגיע השלב של הנוזל אקריל, את היד הזאת יכולה לקחת. אני קודם כל שמה לנוזל, לייבש את הכל. כבר שמתי. והכדור שאני אקח הוא כדור מאוד מאוד קטן, כי כמו שאמרתי, אין צורך לייבות. את יכולה להרפות? יופי. אז בזרת כמובן, תראו איזה כדור פיצי אני הולכת לקחת. רק את זה ועל כל הציפורן, זה הכל, לא צריך יותר. תרפי. בקמיצה אני לוקחת את הכדור הזה, פורסת אותו על הכל,
גם בסי, גם על כל משטח הציפורן. במה בדיוק אותו דבר, טיפ עלי יותר גדול. נכנס לי כאן כדור קטן, אני אזרוק אותו. אני אקח כדור חדש. אני אניח אותו. ואני אחליק את כל הציפורן. זה הכל. וזה עוד צריך לעבור שיוף. אגודל אני אקח קצת יותר. ואני אפרוס את זה על הכל. בדרך כלל בבנייה אני עובדת עם שני כדורים, אבל כשהציפורניים יותר ארוכות. פה אין לנו ציפורן ארוכה. אין צורך לשים עוד כדור. חייבי לי יד שנייה. אז אתן רואות צ'יק צ'אק. אפשר לעשות גם את העבודה ולסיים מהר. כוססת צריכה להגיע תוך 10 ימים למילוי. לאחר שאני אסיים, אנחנו מחכות 4-3 דקות שהכל יתייבש, ואז יש לנו בערך 6 דקות שיוף וסיימנו את העבודה. אני מסדרת צד ימין, מחליקה צד שמאל עד הסוף, מחליקה, מחליקה, מחליקה את הכל. אין מה לשייף, תנרות, אין מה לשייף, רק נשאר לעצב אותה שזה יראה טבעי. זהו, אז כל הציפורניים עם חומר, ואנחנו מחכות כמה דקות ואני חוזרת אליכם עוד פעם. אז אני מראה לכם שיוף באמת של כמה דקות. עברתי עם הראש הקטן ועכשיו עם הראש הקרחת, ואני טיפה לגמרי מקצרת עוד טיפה. אתן רואות, אני מיישרת את זה כי הלקוחה רוצה קצת מרובה, אז אני מיישרת את זה עוד קצת. ואז תסתכלו על הציפורניים, הן נראות טבעי לחלוטין. זה עוד בלי פצירה. עכשיו אני אלך לאגודל. אותו דבר, שיוף של באמת 5-6 דקות, כולל פצירה, וסיימתן. לקצר. אני משתדלת שזה יהיה ישר, כי הלקוחה רוצה מרובה. טוב בנות, סיימנו, והלקוחה, אמרתי לכם, היא לא רוצה לק, היא לא רוצה טופ קוט, אז שכנעתי אותה והראיתי לה איך זה נראה. אני שמה לה טופ קוט שהוא מט, ואז באמת אין הברקה, אבל אין ספק שהטופ ישמור יותר על העבודה. אני יכולה להכניס את היד אחר כך למכונה ואני אעשה ביד השנייה. חבי לי, הנה בנות, תסתכלו איזה יופי, בניית ציפורניים הכי טבעית שאפשר ללקוחה. הנה הגודלים.